שלום לכולם, כאן ימי טריפל מאוס, ובסרטון הבא נלמד כיצד בודקים קבלות על רכישת תוכנית. נכנסים להגדרות, Profile Setting, Subscription. עכשיו אני רואה מה התוכנית שאני נמצא בה, אלה האדונים, בית פורמי והאוטו וגלוקר. פה אני רואה את תאריך החיוב. אם אני עושה שומור, אני ממש רואה מהרגע שהתחלתי את החבילה. אני רואה את הטוטל, וכאשר אני לוחץ על הקובץ, יורד לי קובץ PDF של קבלה, ובתוכה יש את כל המידע, מה התאריך, למי, מה החבילה שאני נמצא בה, איזה אדונים, כמה עולה וכמה הטוטל. הדבר הזה מונפק כל יום בחודש, שזה היום שעשיתם את החבילה, וזהו זה.